נצלנו, נצלנו. אכל לי היד, אפשר בלי היד, טוב, נסיים את המשחק, נצא. בום. היה אתה בכיוון ההפוך. סטאט, אל תשגע אותי עכשיו. אתה יודע איפה זה? מה אתה עצבני? אני עצבני? עצבניסט. מה עצבניסט? אתה שם זן את השכל, עצבניסט. בסדר. קח פה ימינה. צוחקים איתך, איזה מנה קרה. צוחקים איתי? כן. צוחקים, אה? אני חושב שאני לא יודע מה עשית. אני חושב שאני לא יודע שקנית מהמזדיינים השוטרים מהפסים האלה. אחי, יש יובש. סתם שתדע. חוץ מזה, מה אתה רוצה שאני אעשה? זה נכון, אתה יודע את זה. נכון. מלוכלכים. איפה שמעת את השטויות האלה עכשיו? לא זוכר. גדול. לא זוכר, רגע, שמעתם. אבל הם כבדים. סבבה, עכשיו אתה גם רוצה לתת לי בטח עצות עכשיו של איזה עבדאי, אה? קודם תשמש דוגמה, אחי, ואל תקנה משוטרים מזדיינים אפסים. ככה? ככה. וזין. זין, אתה? אתה זין. אתה אפס. ביים. ביים. שתיים. ביי. אחי, אם לא תעביר עמוד, אז לא יפה. טוב, שתוק, שתוק. הגענו. אוקיי. אקשן? יא. בוא נבום, אתה יודע לאיפה אתה נוסע בכלל? נראה לי, אתה בכיוון ההפוך. סטאט, אל תשגע אותי. מה אתה עצבני? אתה שם זן את השכל, אני יודע איפה אנחנו. בסדר. קח פה ימינו. צוחקים איתך, מה יש לך? אתה חושב שאני לא יודע שאתה עדיין קונה מהשוטרים המזדיינים האלה? מה אני אעשה? יש יובש, אחי, רק להם יש ירק, מה אתה רוצה? אתה יודע שאני שונא חום. אז אל תאשם, אתה איזה נרקומן? אחי, אני גוסס מה הקשר לידי בו, איזה שמעת? אני יודע מה זה לידי בו. איפה שהזונות הזולות? כן, אחי, צריך לעלות שם במעלית, זה מקום כזה מגעיל. אין מקרס. טוב, שים את סטאט בבית חולים, אני כבר אטפל באחרונה. מי? יש אווירה? יש אווירה, אני כבר יודע מה צריך לעשות. אתה כבר מדמיין את הסצנה? זה גם יראה אחרת מן הסתם. סטאטיק צריך לעשות, צריך משהו אחר. אתה יודע מה אתה צריך להוסיף את זה סטאטיק, את כל הרגעים הקומדיים האלה? הוא צריך לדחוף לו עוד יותר קומדיה. קודם כל, סטלן. כן, הוא יבוא אווירת סטלן. אני חייב לשלוח לך? אתה מכיר את ברד פיט, נכון? בוא נעשה אותם, נעשה את זה סטלן. יש מישהו שמכיר את ברד פיט, עושה סטלן. הוא עושה לך סטלן עכשיו. סטלן, אני שואל לך ברד פיט, זה נדפק, אחי. סטלן, אבל אתה יודע מה זה סטלן פה. בום, בום. כן. אתה יודע, כזה, בום, בום. נראה לי אתה בכיוון לעבור. כן, כן, אני מכיר את זה, כזה. יאללה, בואו. קח גם סיגריה, שיהיה לך. אני יכול גם לשים סיגריה? בלי גם. בפסון. אם כבר מאשרים. זה בשביל הסרט, לא בשביל... אורי, בוא תסתכל, תקשיב.